יום אחד ראיתי בעיתון מודעה דרושים חוקרי ספרות. לא הייתה אף פעם מודעה כזאת, וגם למיטב הבנתי גם לא תהיה. עניתי על המודעה והתקבלתי, ופתאום נכנסתי להיכל פלאים. הוא מורכב אולי בחומה אפורה, ולא רואים את היופי שלו מבחוץ, אבל כשמתעמקים בדברים, רואים כמה הם מרובדים וכמה הם עשירים, וכמה הם מעניינים. הכניסיני תחת כנפך, והיי לי אם ואחות, והיא חייקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. זיוה שמיר לימדה אותנו, ואני מדבר בתור סטודנט שנה א' באוניברסיטת תל אביב, שביאליק הוא האברסט. זאת אומרת, אם אתה מצייר את המפה הטיפוגרפית של השירה או של הספרות העברית, יש אברסט, קוראים לו חיים נחמן ביאליק. עכשיו, מה התפקיד של המורה? ללמד אותך איך מטפסים על ההר הזה, עם מגפי פרדסנים או עם נעלי בלט. והשיעורים היו מרתקים. הוריי שניהם נולדו בתל אביב. אילו היו קמים משנת הנצח שלהם, הם לא היו מכירים את העיר משום בחינה, בוודאי שלא מן הבחינה התרבותית. הם גרו בעיר שבה ברחוב פגשו את ביאליק, עיר שבה צ'רניחובסקי היה רופא בית הספר, עיר שבה שלחו את אמי עם סל של מצרכים להביא אוכל לרחל החולה. כל הדברים האלה של העיר הקטנה של פעם אינם. אילו היו קמים ורואים איך התרבות התפתחה, הם היו גם רואים תופעות טובות, ולא רק מבכים את מה שאין. יש לי גן, ובאר יש לי, ועלי בארי תלוי דלי. מדי שבת בא מחמדי, מים זקים יש מקדי. כל העולם ישן הס, נם תפוח ואגס. אמי נמה, נרדם אבי, ערים רק אני ולבבי. אני חושב שהתרומה המרכזית של זיוה היא בלהקיף את ביאליק 360 מעלות. במחקר של 40 שנה, להוציא למעלה מתריסר ספרים, זה מביא לנו את ביאליק כותב הילדים, ביאליק איש האגדות, ביאליק המשורר וגם ביאליק הסופר. האופן שבו היא קוראת את השירה הקלאסית הזאת הוא אופן שפותח את השיר להקשרים התרבותיים שלו, ההיסטוריים, הלשוניים. היא חושפת הרמזים מהמקורות היהודיים הקדושים, והיא מראה איך כל התשתית הזאת קיימת במרוכז ביצירה, ולכן יש ביצירה כל כך הרבה עוצמה ותוקף. אצל ביאליק, יותר מאשר אצל סופרים אחרים, אפשר למצוא ריבוד של כל הרבדים של השפה העברית, מהתנ"ך ועד ימינו. הוא כתב שירי ערס עוד לפני שאם יהודייה אחת ידעה לשיר לילד שלה בעברית. הוא כתב שירי עם עוד לפני שהיה עם.